שלום חברים, אני מאוד שמח לראות אתכם היום. לי קוראים ירון זליכה, אני דיקן הפקולטה למנהל עסקים. הדבר הראשון שהיה לי חשוב כאשר בניתי את תוכנית ה-MBA שלנו, הוא לשים דגש על יישומיות. אנחנו חיים בחברה שבה יש כשלים ומבנים שהם מאוד ייחודיים לנו ביחס למדינות אחרות בעולם. ולכן, בהרבה מקרים, התיאוריות שלומדים בבתי ספר אחרים למנהל עסקים שמתבססים על מדינות המערב בכלל ועל ארצות הברית בפרט, לא ישימים אלינו, לא רלוונטיים אלינו. לפעמים אפילו הכלים הניהוליים הללו מביאים לתוצאה הפוכה. זו הסיבה ששמתי דגש בבניית תוכנית הלימודים על שלושה אלמנטים שאני רוצה לספר לכם. האלמנט הראשון זה מרצים שחקרו את ישראל. חקרו גם את ארצות הברית, אבל חקרו בראש ובראשונה את ישראל, כדי לדעת מהם הדברים שמאפיינים אותנו, מהם המגבלות שחלות עלינו, מהם הקשיים שייחודים לנו. זאת כדי שנוכל ללמוד איך להתמודד איתן, אם זה בתחום השיווק והפרסום, אם זה בתחום המימון ושוק ההון, ואם זה בתחום ייעוץ ארגוני וכן הלאה וכן הלאה. כדי שהם יוכלו ללמד אתכם על תיאוריות שגם עובדות, שמתי דגש נוסף. רציתי שלרובם יהיה גם ניסיון מעשי. זו הסיבה שכאשר באים לחפש יושב ראש לרשות לניירות ערך, באים לפקולטה שלנו כדי לקחת משם. וכאשר באו להחליף אותו, שוב באו לחפש אצלנו. וכאשר באו לחפש חשב כללי, שוב באו לפקולטה שלנו. כי אצלנו אנחנו לא לוקחים את בעלי התפקידים אחרי שהם סיימו. אנחנו לוקחים את האנשים בעלי הניסיון המעשי והידע התיאורטי שמתוכם מחפשים את המנהלים הבאים, את הבכירים הבאים, את אלה שיקבעו את דעת הקהל בעתיד. אי אפשר ללמד על הצטיינות בניהול עסקים בלי לתת דוגמה אישית. טוב מראה עיניים ממשמע אוזניים. אתם תקבלו חוויית שירות של מחלקת עסקים. אנחנו לא רק נלמד איך לנהל עסקים, אנחנו נחזה במו עינינו איך מקבלים שירות של מחלקת עסקים. תראו, הרבה גורמים מדברים על יישומיות, הרבה גורמים מדברים על מקצועיות, אבל אנחנו שמים דגש על שינוי פני החברה בישראל. שינוי פני החברה לישראל מחייב את העסקים להשתנות כדי שהם יוכלו להצליח בסביבה של ישראל, בסביבה של המשק עם רמת העוני הגבוהה במערב, בסביבה של ישראל שנמצאת תחת איומים וסיכונים ומגבלות ייחודיות. וזו הסיבה שבה מי שלמד אצלנו לפני 4 שנים ו-5 שנים, למד על קורס של איך הציבור יכול דרך מחאה חברתית לשנות את המדיניות הכלכלית. 4 ו-5 שנים לפני שהחלה המחאה החברתית. זו הסיבה שסטודנטים שלנו לומדים קורס ברגולציה צרכנית ככלי ניהולי. הרבה זמן לפני שהרגולציה הורידה 80% ו-90% מהשווי של חברות הסלולר. אצלנו מלמדים, למשל, על איך הנפקות זכויות הפכו לכלי, לעושק המיעוט, הרבה שנים לפני שהחלו התביעות הייצוגיות על הדבר הזה. אנחנו מלמדים בראש ובראשונה את מה שאנחנו חוקרים. ואנחנו חוקרים בראש ובראשונה את מה שזקוקים לו פה בישראל, כדי לשנות את האופי של המשק הישראלי, כדי לשנות את האופי שבו העסקים מתנהלים. נדמה לי שהיום, לאחר שנה ומחצה של מחאה חברתית שהולכת וצוברת תאוצה גם כשלא יוצאים לרחובות והמצוקות הולכות ומתגשמות והעסקים הולכים ונפגעים, זה מאוד מאוד חשוב לכל מנהל לדעת איך להשתמש בקשיים ובמגבלות הללו ככלים ניהוליים, כי הם מצד אחד סיכונים אבל מצד שני סיכויים. את זה אנחנו נלמד בהמשך הסמסטר וכמובן בהמשך התואר.